אפשר? הסיפור של להלן מועתק מילה במילה מתוך הספר האיש על החומה תולדות הגאון רבי יוסף חיים זוננפלד זכותו תגן עלינו אמן הגאון זקן המקובלים רבי אהרון סלוסקי שמע סיפור מופלא מפי מורנו, הכוונה לרב זוננפלד, על עניין אמירת הקדיש שקרה בפרשבורג בעת שלמד בישיבת הכתב סופר, ומעשה שהיה כך היה. אישה מכובדת, בעלת עסק מבוסס, הייתה נוהגת במשך שנים רבות להביא מדי פעם בפעם תרומה הגונה לישיבה בתנאי שיגידו בישיבה קדיש תמיד לעילוי אותן נשמות גלמודות שאין מי שיגיד קדיש אחריהן. והישיבה העמידה בחור מיוחד שאמר קדיש לטובת הנשמות הללו. לימים הסתלק לעולמו בעלה של אותה אישה מכיוון שהוא ניהל את העסק איתה פגעה פטירתו בעסק נצטמק והלך עד שנסגר כליל. מצבה הכלכלי של האישה הלך והחמיר, וברבות הימים נפל עליה עול נוסף, כשהגיעו שתי בנותיה לפרקן, וכסף מנהלן. האישה נשאה את סבלה בדומייה, קיבלה עליה את הדין באומץ, והשלימה עם גורלה. אבל דבר אחד לא יכלה לוותר, וליבה יאמר עליה ביותר, הכאיב אותה מאוד עניין שמירת הקדיש שעלול להתבטל אחר שהפסיקה את ההקצבה למטרה זו. במר נפשה עלתה להנהלת הישיבה ושטחה את בקשתה שהישיבה תיאות להמשיך גם הלאה את שמירת הקדיש לעילוי הנשמות הגלמודות. עד שירחיב השם את גבולה ותחזור לתמוך בישיבה כמקדם. ראשי הישיבה נתרגשו מאוד מתום ליבה, צדקת נפשה של האלמנה הזו, מתום ליבה וצדקת נפשה של האלמנה הזו, והבטיחוה למלות את מבוקשה, לשמור את אמירת הקדיש כמו עד כה. ההבטחה הזו מלעד נפשה אושר אין קץ, ברק של אושר נצנץ מעיני הנוגות, נפרדה מראשי הישיבה ופנתה לדרכה. עתה לא העיק עליה כל כך מצבה ואפילו מצב שתי בנותיה שהגיעה כבר זמן פרקן כי מרגע שעניין הקדיש לנשמות הגלמודות הובטח לה כמעט שלא חסר לה כלום בעולמו של הקדוש ברוך הוא. בעניין שתי בנותיה שמה מבטחה בשם יתברך אבי יתומים ודיין אלמנות והוא הרחום וחנון יראה בוודאי בעוניין של בנותיה ויזמין להן את זיווגן וכל צורכיהן. והנה, בצאתה לרחוב מהישיבה בא למולה יהודי ישיש, בעל הדרת פנים נדירה, זקן צח כשלג יורד לו על פי מדותיו ומברך אותה לשלום. הופתעה אישה מסברת הפנים הלבבית של הזקן הבלתי מוכר לה. ההפתעה גדלה שבעתיים בשעה שהזקן נכנס איתה בשיחה לבבית על מצבה ומצב בנותיה. האישה נהנחה קשות, שטחה את מר גורלה, איך נפלה מאיגרא רמא לשפל המדרגה, עד שאין לה אמצעים הכרחיים להשיא את בנותיה הבוגרות. שאל הזקן, מה הסכום המשוער הדרוש לך להוצאות הנישואים של בנותייך? לשם החשוב לכבודו לדעת, למאי נפקא מינה. כך השיבה אישה בתימהון, אך נקבה בסכום המשוער. שלף הזקן גיליון נייר, רשם הוראה לבנק המקומי לשלם לאישה את הסכום שנקבה. אולם בטרם שם את חתימתו, הביע את משאלתו, היות ומדובר בסכום רציני מאוד, רצוי שתהיה חתימתו בנוכחות עדים שיראו במו עיניהם כשהוא חותם אישית על ההמחאה ויאשרו זאת גם בחתימת ידם. נרגשת, מופתעת ממה שמתרחש, עלתה לאולם הישיבה, ביקשה שני בחורים ללוות אליה. משראה אותם הזקן הציעה להם שיתבוננו היטב כיצד הוא חותם על הוראת התשלום. וליתר ביטחון ביקש מהם גם פיסת נייר ורשם עליה את חתימתו למזכרת ודוגמה. במוסרות ההמחאה על הסכום הנכבד לידי האישה הורה לה שתלך לפדות את ההמחאה למחרת בבוקר. כל העניין נראה לאישה המומה תמוה ומוזר. מה ראה זקן הזר? הבלתי מוכר להסביר לה כל כך פנים ולראות רוחב לב כזה עד כדי כיסוי הוצאות, הסעת שתי בנותיה? אף על פי כן הזדרזה למחרת בבוקר לסור אל הבנק וניסתה מזלה בלב דופק. פקיד הבנק בחן את המחאה, תקע בה מבט תוהה, מסתכל בה פעם ופעמיים נבוך ומשתאה. תוך הבעת סימני המבוכה ביקש מהאישה להמתין ונכנס עם ההמחאה למנהל הבנק שהיה גם הבעלים של הבנק. וכאן התרחש משהו דרמטי ביותר. מנהל הבנק ראה את ההמחאה, צנח מכיסאו והתעלף. כמה מהומה בבנק הפקידים ששמעו על המתרחש הכניסו מיד את האישה לחדר צדדי הפקידו עליה שומר שלא תתחמק מתוך חשש שיש פה עניין מעשה מרמה לאחר ששבה רוחו של מנהל הבנק ביקש לראות האישה את האישה שהגישה את ההמחאה לפירעון בהיכנסה שאל אותה בבהילות: אימתי וכיצד קיבלת המחאה? רק אתמול קיבלתי מיהודי מכובד, בעל הדרת פנים, וישנם אפילו שני בחורי ישיבה שיכולים לשמש עדים, שראו איך שכתב את ההוראה וחתם על ההמחאה, ענתה האישה בהתנצלות. האם תוכלי לזהות את האיש שמראה לך אותו בתמונה? שאל המנהל. בוודאי אזייה אותו. ואין לי כל ספק שגם שני הבחורים יוכלו לזהות אותו. הורה המנהל להביא לפניו את תמונת דיוקנו של אביו המנוח. כשהוצגה התמונה בפני האישה, הצביעה בלי היסוס עליו, זה האיש שנתן את ההמחאה. ציווה המנהל לפרוע את ההמחאה ושחרר את האישה לדרכה. לאחר שהאישה עזבה, סיפר המנהל לנוכחים את פשר הפרשה המוזרה שהתחוללה לעיניהם. האיש שמסר טעמך לאישה אינו אלא אביו שהלך לעולמו לפני עשר שנים. בלילה האחרון הוא הופיע בחלום אל בנו זה מנהל הבנק ואמר לו בזו הלשון דע לך מאז שסרת מן הדרך הישרה והתחתנת עם נוכרייה והפסקת לשמור את הקדיש לא מצאה נשמתי מנוחה עד שבאה אישה אלמונית וצוותה להגיד קדיש לנשמות שאין אומרים קדיש אחריהם וזכותי עמדה לי שהקדיש הזה שאמרו בישיבה לפי פקודתה גרם לעילוי ונחת רוח לנשמתי. אישה זאת תופיע מחר בבוקר בבנק שלך עם המחאה שמסרתי לה לכיסוי הוצאות נישואי שתי בנותיה. זה המסר שהוא קיבל. כשקמתי בבוקר נפעם מהחלום, סיפרתי לאשתי, הגויה, שלעגה לכל העניין. אולם משהופיעה האישה עם ההמחאה, נתעמת לי שאכן החלום אמת היה. וסיים מורנו, הרב זוננפלד, אתם יודעים מי היו שני הבחורים? אני הקטן וחברי רבי יהודה גרינוולד. אז זה מעשה מויפס. שמעיד עליו רבי חיים זוננפלד, שהוא היה עד, שראה את הנשמה של הנפטר שבאה מעולם האמת, חתמה על המחאה, מסרה, נתן דוגמת חתימה נוספת, וכל הסיפור הזה הוא ראה במו עיניו ומעיד עליו. אז גם בימינו, אתם רואים שיש דברים כאלה. בסוף האיש נהיה לבעל תשובה מנהל הבנק, אשתו נתגיירה כדין וזכו להקים בית נאמן בישראל. נו, יש פעולה שאדם עושה בעולם שלא משתלמת הן בעולם הזה והן לעולם הבא. אז היא קיבלה קצת החזר על ההשקעה שהיא נתנה קצת מעות לישיבה שיגידו קדיש והחזירו לה את כל הנישואים של שתי הבנות, חתונה מלאה, מא' ועד ת', כולל נדוניה, כולל הכל. זה רק בעולם הזה. ומה מגיע לה על עילוי נשמתו בעולם העליון? זה נשאיר לעולם הבא. רבי חנין יום הרגשי אומר, עושו הקדוש ברוך הוא זו כל ישראל לפי כוך, ירבו להם תורו ומשאוד. שנאמור על רוחו ושמחן סדגו, יגדיל תורו.